אכפת לי שום כלום, זה כיף זה יביי. יש לי קוף קטון, הוא ישן אצלי בתוך עיתון, קוראים לו מיסטר נילסון, והוא לגמרי לא טיפשון. כן, אני בלביל לא כלום ואני אליזה, נו אז מה הופי, כי לא אכפת לי שום כלום, כתוב לי יביי. יש לי סוס על אמת, אני עליו כל יום רוכבת, ואני אוהבת דוגות קצפת באמת. כן, סם אני בלבי לא חלום ואני שובבה, אז מה הופ, היי, בואו אליי אם לא חלום, נעשה כיף יביי, נעשה כיף יביי, נעשה כיף יביי. בילבי היא הילדה המשונה ביותר שהופיעה אי פעם בעיירה שלנו. יש לה שערות אדומות שמתוכן מזדקרות שתי צמות קטנות ומצחיקות, צמה אחת ימינה וצמה אחת שמאלה. יש לה פה גדול ושיניים חזקות. האף שלה דומה לתפוח עץ קטנטן, ומפוזרים עליו ומסביבו נמשים אדומים. על הסמלה שלה מוטף שלא נדבר. והגרביים שלה, אחד חום והשני שחור, והם תקועים בתוך נעליים הגדולות פי שניים מכפות רגליה. וכשהיא הולכת ברחוב, אז רגל אחת שלה על המדרכה והשנייה על הכביש. לכן קשה לקרוא לזה הליכה, ולעיתים מאוד קרובות היא בכלל הולכת אחורה. והבית שהיא גרה בו הוא ישן מאוד, ועליו תלוי שלט וילה מצחיקולה. כן, זהו השם של הבית. בעצם, למה שלא יהיה לו שם? ואם תיכנסו אל תוך הבית ותכירו את הקוף שלה, מר נילסון, ואת הסוס הלבן שלה, ותראו את המיטה הגדולה, ואת המזוודה המלאה מטבעות זהב, ואת המחבת שעליו מתגנת בלבי חביתות מהמון המון ביצים, ואת התנור שבו הופעה בלבי עוגיות סיניות, ובכלל תציצו בכל פינות הבית. אז תודו גם אתם כמוני שהשם וילה מצחיקולה מתאים מאוד לבית ולבעלת הבית, בילבי. טומי ואניקה היו אח ואחות. שניהם גרו עם אבא ואמא בבית השכן מעבר לפינה. עד היום בו הכירו את בילבי היו בודדים מאוד. אך מרגע בו נכנסו לוילה מצחיקולה, נפתח בפניהם עולם פלאים. עולם שהשונה לגמרי מהבית המסודר שבו גרו. כי אבא של בילבי, רב חובל אפרים, הוא מלך. כן, מלך, על עיר רחוק מלא קושים. ואמא של בילבי היא מלאך בשמיים. ובבית היה כל מה שהלב חומד והראש רוצה. וכל יום היה יום הולדת. וכל רגע היה חגיגה. לכן, בואו ונשתעשע. אבל, ברגע שבו נודע לשוטרי העיירה, לארסון וקרלסון, כי ילדונת בת 9 גרה לבד, ולא לומדת את לוח הכפל, ולא רוחצת פנים לפני השינה, ולא, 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 מיד החליטו שזה לא יפה. הרי לכל ילד חייב להיות איזשהו מבוגר, שיטיף לו מוסר. ומי שומר על הסדר אם לא המשטרה? צריך להיות קצת סדר בכל מקום תמיד. אסור להיות כמו עדר, לזרוק ולהשמיד. כי לארסון וגם קרלסון אומרים בלי סדר זה אסון. אז מעכשיו בבקשה קצת סדר וקצת שעשעשע. אם יהיה כאן בלגן מיד נברח מכאן. בבית בכל חדר וכשהולכים ברחוב צריך לשמור על סדר, אסור בכלל לסחוב. כי לארסון וגם קרלסון אומרים בלי סדר זה אסון. אז מעכשיו בבקשה קצת סדר וקצת שעשעשע. אם יהיה כאן בלגן מיד נברח מכאן. לאוטובוס נכנסת זה חור ו
ואל תשכח אם בני זקן הדרת סימן שאתה מוצלח כי לארסון וגם קרלסון אומרים בלי סדר זה אסון אז מעכשיו בבקשה קצת סדר וקצת שששש אם יהיה כאן בלגן מיד נברח מכאן וגם בבית הספר בתיק ובארון צריך להיות בסדר גם כאן בתיאטרון כי לארסון וגם קרלסון אומרים בלי סדר זה אסון אז מעכשיו בבקשה קצת סדר וקצת ששש כי אם יהיה כאן בלגן מיד נברח מכאן השוטרים באו לעשות סדר, והתוצאה אי סדר. מי היה מאמין שילדה קטנה כזאת מסוגלת לשגיע שני שוטרים גדולים וחזקים כמו לארסון וקרלסון? אבל אנחנו ראינו במו עינינו איך הם רטפו אחריה מסביב לבית, טיפסו אחריה על הגג, בקושי ירדו משם, ולבסוף הפילה אותם בלבי על הארץ, והמשטרה הגיעה למסקנה שמוטב להניח לבילבי, ושהיא יכולה לדאוג יפה מאוד לעצמה. וברגע כזה, מה הדבר הנפלא ביותר שיכול להיות? לא ניחשתם? יום הולדת. כן, היום יש לבילבי יום הולדת. זאת אומרת, זה בכלל לא בטוח שזה דווקא היום, כי אצלה כל יום הוא יום הולדת. אבל מה שנהדר אצלה הוא שביום ההולדת שלה, היא נותנת מתנות לאחרים. ובת כמה היא היום? אולי 100? אולי יותר? מי יודע? אז בואו נברך אותה כולנו ביום הולדת שמח לבילבי. אז מה? בילבי מבולבלת חביבי איזו מהומה יש לה יום הולדת בכל זאת היא נותנת לנו הפתעות זה עולם הפוך היא למדה זאת באוסטרליה בילבי שכזאת בואו ונחגוג קדימה יחד לכבודך איך שבילבי העדימה לא נכון, עוד איך יום הולדת שמח לבילבי, היא רק בת מאה אז מה? בילבי מבולבלת חביבי, איזו מהומה יש לה יום הולדת, בכל זאת היא נותנת לנו הפתעות זה עולם הפוך, היא למדה זאת באוסטרליה בילבי שכזאת, היא כבר בת מאה נשבעת, אך נראית לא רע קצת רועדת וצולעת מי אני? נורא יום הולדת שמח לבילבי היא רק בת מאה אז מה? בילבי מבולבלת חביבי איזו מהומה יש לה יום הולדת בכל זאת היא נותנת לנו הפתעות זה עולם הפוך היא למדה זאת באוסטרליה בילבי שכזאת בילבי את כמו שד משחת תסבים הירו מסוכן כשאת רותחת בטח, זהירות יום הולדת שמח לבילבי היא רק בת מאה אז מה? בילבי מבולבלת חביבי איזו מהומה יש לה יום הולדת בכל זאת היא נותנת לנו הפתעות זה עולם הפוך היא למדה זאת באוסטרליה בילבי שכזאת אל תשאלו איזה מתנות נהדרות קיבלו טומי ואניקה, ואיזה מאכלים נפלאים ומוזרים הכינה בילבי במו ידיה לאורחיה הקטנים. אבל המבוגרים תמיד מקלקלים כל שמחה באמצע. וכך הופיעה פתאום אמא של טומי ואניקה והתחילה לשאול שאלות משונות כמו למה הם לא נמצאים בבית הספר ולמה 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 כאילו כל העולם מלא רק בלמה. כשראתה אמא את בילבי נפתח הפה שלה כמו סימן שאלה
אבל היא מנומסת מאוד, ורק אמרה שנעים מאוד להכיר אותך, בילבי, ושכדאי ללמוד. כאילו שאנחנו לא יודעים שכדאי ללמוד. מיליון פעם ביום אומרים לנו שכדאי ללמוד. אבל המבוגרים חושבים שכדאי ללמוד כמה זה אחד ועוד ארבע, או שניים ועוד שלוש. ואילו בילבי חושבת שכדאי ללמוד לטפס על עץ, לשוט בסירה, לעוף בכדור פורח, ועוד דברים כאלה. אז מי צודק? מה באמת גורם אושר? אמא חושבת ככה, ובילבי חושבת ככה. הקשיבו ילדים, זכרו נא חמודים, כי צריך ללמוד ולא לישון, הרי זה כלל ראשון. לי בכלל זה לא נחוץ, כי בשביל מה להיות חרוץ, הלימודים אני פתוחה, ימתינו במנוחה, הלימודים אני פתוחה, ימתינו במנוחה. בילבי שימי לב, שימי לנו היטב, כי אם לא תדעי כלל קרוא וכתוב, סופך יהיה לא טוב. מה פתאום? תיקחו דוגמה מהקופיף שלי, אז מה? הוא לא לומד קופץ ושר, תראו הוא מאושר. הוא לא לומד קופץ ושר, תראו הוא מאושר. בילבי סוף כל סוף ילדת ולא קוף, אז כדאי ללמוד בלי בטלה, לרכוש קצת השכלה. טוב אולי אתם צודקים, אבל כיצד את זאת בודקים? מצאתי לי תרופה בדוקה, אלמד כל יום דקה. מצאתי לי תרופה בדוקה, אלמד כל יום דקה. כי הלימודים זה כלל, לא ינשכו אתכם בכלל, על כן ללמוד זה גם כדאי, זכרו זאת ידידיי, על כן ללמוד זה גם כדאי, זכרו זאת ידידיי. אני חושב שבית הספר יצטרך קצת לחכות. בילבי לא תגיע לשם כל כך מהר, אבל אל תדאגו לה. אם להאמין למה שהיא מספרת, היא הייתה בפורטוגל, בהודו, בסין, ובעוד המון המון ארצות רחוקות, בהם חיים אנשים בעלי מנהגים מוזרים, ויתכן שמהם למדה בילבי את כל אותם ההרגלים שיש לה. למשל, ללכת אחורנית, לספר סיפורים שלא היו ולא נבראו, לישון הפוך עם הנעליים על הקר, ועוד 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 ועוד. אבל היא גם למדה לבשל, לרקוד, לשיר, לחלק את כל מה שיש לה בלי לקמץ, לעזור לחלשים, לקטנים, לאהוב חיות, בני אדם, והעיקר, תמיד לחייך לכל אחד, ולהאמין שכל אחד הוא טוב. תגידו לי את האמת, יש לכם רוחות בבית? כן, כן, שמעתם נכון. אמרתי רוחות והתכוונתי לרוחות. אני יודע. אתם טענו לי שרוחות ישנן רק באגדות. כמו שהגמדים, הפיות והמחשפות מופיעות רק באגדות. אז לא נכון. בבית של בילבי ישנן רוחות. ומכיוון שטומי ואניקה הם הטובים בידידיה, כיפתה בילבי את החשמל וקראה לרוחות. ובאמת הן באו. אחת שמינה ואחת גבוהה ורזה, והן רקדו וקפצו ונגעו בתקרה ופיזזו סביב לשולחן. בקיצור, היה יופי. כי לא בכל יום ולא בכל מקום אפשר לראות רוחות, רק בבית של בילבי. יום ארוך עבר והלילה יורד. טומי ואניקה שוכבים במיטות הלבנות והנקיות שלהם, ואמא ואבא נותנים להם נשיקת לילה טוב. ובילבי? בילבי לובשת את כותונת הלילה שלה על הבגדים, ולגמרי לבד היא מביטה בחלון וחושבת על אבא אפרים המולך על אי הקושים שלו רחוק רחוק מעבר לים, ועל אמא הנמצאת אי שם בשמיים הגבוהים. ולרגע עצוב לבילבי, אבל רק לרגע, שוב היא מחייכת אל העולם, כי מחר יעלה יום חדש. ובינתיים
לילה טוב לכם ילדים. לילה טוב לך אבא אפרים, ובעיקר לילה טוב אמא. לילה טוב לאמא ברקיה, לילה טוב לכל אשר אוהב. אמא להלילה עוד תגיע ותשלח לי נשיקת זהב. אך מחר השמש שוב תזרח, אך מחר יהיה נפלא כל כך, ואבא שוב ימלוך לו באפריקה, ואמא לי תפריח נשיקה, כי מחר יגיע יום צעיר והוא אותי יאיר. לילה טוב לאבא לאפרים, הוא ישן לו בטח בשמחה, כי בג'ונגל זה רק צהריים, אך הוא מנצל כל מנוחה. אך מחר השמש שוב תזרח, אך מחר יהיה נפלא כל כך, ואבא שוב ימלוך לו באפריקה, ואמא לי תפריח נשיקה, כי מחר הגיע יום צעיר והוא אותי יאיר. לילה טוב גם לי כן גם לבילבי, לילה טוב לנילסון כן לקוף, כבר חלום ראשון מיד מתחיל בי, על כוכב על ים שאין לו סוף. אך מחר השמש שוב תזרח, אך מחר יהיה נפלא כל כך, ואבא שוב ימלוך לו באפריקה, ואמא לי תפריח נשיקה, כי מחר יגיע יום צעיר והוא אותי יאיר, והוא אותי יאיר, והוא אותי שומבלה בזן. ביבי כאן רוקדת עם לוצות ועם גרזן, מנלדה גנלדת שומבלה קלום, ביבי מאשלת את מקטרת השלום. אני היא ראש השבט האדום, כן, ובאתי להגיד לכם שלום, כן. אני אינדיאנית מסוכנת ופראית, אני אינדיאנית אמיתית, גנלדת שומבלה בזן. ביבי כאן רוקדת עם נוצות ועם גרזן, מנלדת גנלדת שומבלה קלום, ביבי מאשנת את מקטרת השלום. אני יורה בקשת ובחץ, כן, איני חדה ממש כאין הנץ, כן, ידי יד הנפץ, יד הרעם, יד האש, אני אינדיאנית אז מה יש? יד הנפץ, יד הרעם, יד האש, היא אינדיאנית אז מה יש? מנלדה גנלדת שומבלה בזן, ביבי כאן רוקדת עם נוצות ועם גרזן, מנלדה גנלדת שומבלה קלום, ביבי מאשנת את מקטרת השלום.
menele de kene, menele de kene, menele de kene, menele. אתם שמעתם? זאת הייתה בילבי, והשיר היה שיר המלחמה של ראש השבט האדום האינדיאני. ואיפה היא שרה את השיר? לא תאמינו כשתשמעו מה קרה. אמא של טומי ואניקה הזמינה את בילבי לקפה. בילבי שמחה מאוד מאוד, תקעה נוצאות לתוך שערותיה, לבשה שמלה אינדיאנית מסביב למותניה, לקחה את גרזן המלחמה ואת מקטרת השלום, ובצעקות אינדיאניות פראיות פרצה אל הגן השקט של משפחת טומי ואניקה. ואת הסוף, לא קשה לתאר. בילבי אכלה את כל האוגיות, שתתה את כל המיץ, שברה את כל הצלחות, רקדה על השולחן ושרה שירים משונים שגרמו לכולם להסמיק. וכל זה עשתה רק מכיוון שרצתה לשמח את לב המארחים שלה. מה זה היה? כן, הקרקס בעלה ירה שלנו. ומי מתקרב אלינו אם לא האיש החזק ביותר בעולם? לבוש אור נמר ושרשרת ברזל חזקה מסביב לכתפיו. ממש פחד. טומי ואניקה ואימא שלהם נבהלו מאוד, אבל לא בילבי שלנו. היא קראה את השרשרת, הזמינה את האיש החזק ביותר בעולם לקרב התגוששות, וכאן קרה דבר נפלא. היא הפילה אותו על הארץ. כן, אני ראיתי במו עיניי. ראיתי איך הוא שוכב כמו סק, שטוח על האדמה ונאנח. ובילבי הוכרזה לילדה החזקה ביותר בעולם. מגיע לה. בכל מקום שישנם שוטרים מוכרחים להיות גם גנבים. זה לא חוק, אבל ככה זה בדרך כלל. וככה זה גם אצלנו, בעיירה שלנו. יש לנו שני שוטרים ושני גנבים. שני השוטרים תמיד רודפים אחרי שני הגנבים. שני הגנבים תמיד בורחים משני השוטרים וכולי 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 וכולי. תארו לכם מה קרה לשני הגנבים המסכנים שהצליחו לברוח מבית הסוער הקטן של העיירה, ברגע שהם עברו ליד וילה מצחיקולה וראו את בילבי יושבת ליד המזוודה שלה המלאה מטבעות זהב וסופרת את הערימה. 78, 79, 70 ו-10, 70 ו-11, 70 ו-12 ו-20 ו-13 ועוד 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 ועוד. הם ראו את הזהב, נכנסו פנימה אל תוך הבית. שמו הוא דונדר וזהו בלום, ואנחנו לא שווים כמעט כלום, כי אנחנו גנבים, אנחנו רעבים, הוא לא. באמת לא יפה לגנוב, גם אנחנו זאת יודעים נו די טוב, אבל לא הייתה ברירה בגלל המשטרה. סתם טיילנו לנו ברחוב, לא רצינו שום דבר כמעט לגנוב, פתע השוטרים קפצו ובכיסים מצאו אצלו. הם אותנו סגרו בכלוב, מין בית סוהר שכזה ממש עלוב, זה היה כלל לא מוצלח, עשינו בה יברח.
אילו היו מסתפקים רק בשירה, היה הכל נגמר בכי טוב. אבל דונדר ובלום הגנבים רצו לגנוב ממנה את הזהב, ובילבי לא אוהבת כשגונבים ממנה. בהתחלה היא דווקא רחמה עליהם, כי הם היו מאוד מסכנים, לבושי קרעים, רעיבים, והיא הייתה מוכנה לתת להם את המזוודה המלאה זהב במתנה. אבל הם התחילו לריב. זה אומר, כולה שלי! וזה אומר, כולה שלי! לכן החליטה בילבי שהזהב לא יהיה של אף אחד, אלא שלה. אז הגנבים רצו לקחת בכוח, כי הם לא ידעו מה שאתם יודעים, ומה שכל ילד בעיירה שלנו יודע, שבילבי היא הילדה החזקה ביותר בעולם. והיא לא מסכימה שיקחו ממנה בכוח. והגנבים למדו זאת כשמצאו את עצמם בתוך הרשת, והתחננו שבילבי תשחרר אותם. והיא שחררה אותם, ונתנה לכל אחד במתנה מטבע זהב ועוד מטבע זהב, כי לבילבי יש לב זהב. ולפתע קרה הדבר שעליו חלמה בילבי בלילות הארוכים, שישבה בודדה בווילה מצחיקולה, והביטה דרך החלון בירח השט בין צמרות העצים. מה היה החלום שלה? לא קשה לנחש. היא חלמה על אבא שלה, אבא אפרים, איך שהוא יום אחד ייכנס דרך הדלת, יחבק אותה בזרועותיו הגדולות, ינשק אותה חזק חזק, כמו שרק רב חובל אבא אפרים יכול לנשק. וזה קרה. הוא בא וחיבק אותה ונשק אותה, והשמחה הייתה גדולה. אתם יכולים לתאר לעצמכם, כי אבא אפרים הוא לא אבא פשוט, הוא מלך, מלך הקורודוטים. מה זה קורודוטים? מניין לי לדעת? אני לא מלך ואני גם לא קורודוט. אבל אני מתאר לעצמי שזה בטח איזה שם של שבט כזה. בקיצור, אבא אפרים הכתיר את בילבי לנסיכת הקורודוטים, ואת תומי ואניקה לרוזן ורוזנת הקורודוטים. והם רקדו ביחד ושרו את המנון הקורודוטים. שם הרחק באפריקה, בתוך היער האבות, כל הקורודוטים, ילדים, נשים, אבות, מתאספים כל צהריים עם מלכם אפרים. וכל הנשים רוקדות עם מלך קורודוטים. אנו הקורודוטים כאן חיים ביער, אנו הקורודוטים לא יודעים כל צער, כמו הפיל והג'ירף, הנמר והקרנף, רק בחיק הטבע טוב לנו פי שבע. אין לנו מיסים ואין לנו לגמרי שום חובות, ואנחנו לא רוצים מאף אחד טובות, לכל מי שמתחשק שאננס או שסק, הוא פשוט בוחר לו עץ ועד שיתפוצץ. אנו הקורודוטים כאן חיים ביער, אנו הקורודוטים לא יודעים כל צער, כמו הפיל והג'ירף, הנמר והקרנף, רק בחיק הטבע טוב לנו פי שבע. אין לנו בכלל צבא ואין לנו שום מלחמה, אנו לא רבים עם אף אחד כי אין על מה, אז כל יום בצהריים יחד עם אפרים אנשים שרות רוקדות עם כל הקורודוטים.
אנו הכל אודותים כאן חיים ביער. אנו הכל אודותים, לא יודעים כל צער. כמו הפיל והג'ירף, הנמר והקרנף, רק בחיק הטבע טוב לנו פי שבע. טוב לנו פי שבע. שבע. ואחרי שרקדו ושרו, הודיע אבא אפרים לבילבי כי בא לקחת אותה אל האי, אי הקושים שלו. ואם יש דבר שבילבי באמת שמחה לקראתו, זה להיות עם אבא אפרים. אבל טומי ואניקה היו עצובים עצובים, בעיקר אניקה, כי היא ילדה ולא יודעת להסתיר את דמעותיה. וכשאניקה בוכה, כולם בוכים איתה. וכשטומי מבקש, קשה לסרב. וטומי ואניקה ביקשו מבילבי להישאר, כן, להישאר, כי הם אוהבים אותה, ויהיה להם מאוד משעמם בלעדיה. ואבא אפרים הסכים. אז המשטרה הודיעה שהיא תשגיח שהכל יהיה בסדר. ואמא של טומי ואניקה הבטיחה לשים עין. אבל אבא אפרים צחק. בילבי שלו לא זקוקה לשום דבר. היא משגיחה על עצמה ודואגת לעצמה, כי היא הילדה החזקה ביותר, החכמה ביותר, העליזה ביותר והטובה ביותר בעולם. כי היא עושה כל מה שאנחנו היינו רוצים לעשות. היא בילבי. כבר הגיעה השעה, כבר צריך לומר שלום, מחבל לכם ברירה, זה סופו של כל חלום. ובכל זאת ידידיי, זה היה מאוד כדאי, יחד פה להיפגש, יחד פה להתרגש. כי לכל התחלה יש סוף, לכל סוף יש התחלה, כל פגישה סוף הפרידה וחוזר חלילה. כמה טוב היה לפגוש, מכף רגל ועד ראש, מחופתה מקרלסון. אם אין סדר זה אסון. ונשלח גם נשיקה, עם הטומי ועניקה, לא נשכח גם עד הסוף, את הסוס ואת הקוף. כי לכל התחלה יש סוף, לכל סוף יש התחלה, כל פגישה סוף הפרגלה, וחוזר חלילה. וברור שלא נשכח גם את דונדר ואת בלום, הם יושבים בכלא כך שלא יגנבו עוד כלום. ולמלך המסוכן, לאפרים רק שלומות, ולבילבי כמובן רק שלום להתראות. כי אני היא בילבי לא כלום, ואני מקפצת הופה היי, כי לא אכפת לי שום כלום, זה כיף זה יביי. כי לכל התחלה יש סוף, לכל סוף יש התחלה, כל פגישה סוף הפרידה וחוזר חלילה. כי לכל התחלה יש סוף, לכל סוף יש התחלה, כל פגישה סוף הפרידה וחוזר חלילה. וחוזר חלילה.